כמו שתמיד אני אומר, מה שקניתי את המכונה הזאת, שני החלקים האלה הם עושים מפלדה. פלדה יש לה נטייה להחליד. למרות שאני מנקה והכל טוב יפה. אין מה להתרגש מזה. מה שאני עושה שלב ראשון, ואחרי זה כמובן שוטף את המטחנה, אני פשוט טוחן תפוח אדמה שמנקה לי את המערכת. לא לי, למטחנה. שסוננו. לא רואים, לא רואים, לא רואים, עכשיו רואים. זהו, אלו המשקעים שסוננו מהרוטב. וכמובן, החלק העליון הצף על הרוטב, גם אותו אוויר לכאן, שהרי הוא חמוס בטעמים. כך נראה ג'ל נקי. אוקיי? כך קצת אפילו, שאני רואה כמה שהוא נקי. זה מה שאני רוצה. דרך אגב, בשפה המקצועית זה נקרא דמי גלאס. חצי זכוכית. כנ"ל גם עם הקופסה הזאת. תראו את ההבדל בין הרוטף הנקי לבין הציפה, שהרי זה לא משקע כי הוא צף, אבל אלו הטעמים הנהדרים שהבשר עכשיו יספוג. יצגתי קצת מה ג'ל, כמו זכוכית מגדלת, כמה שהוא נקי. יש לי פה שתי חבילות של פרד. כמובן דורש שטיפה חבונה והפרדה מהגירולים. אחרי זה אני אייבש את העלים וממש דקה או שתיים אעדה בשומן אווז מטובל, וזה ישמש לי כרפידה להפרדה בין הבשר לבין הבצק
על מנת שהבצק לא ירטב מהבשר. עכשיו, מה שחשבתי לעשות זה למרוח על הבצק, אחרי הרידוד הסופי כמובן, למרוח שרבת שומן אבז, על מנת שהנוזדים של הבשר לא יחלחלו. אבל אם אני אצפה את עלי הטרד בשומן אבז, הם ישמשו לי גם כשכבה פיזית בהפרדה וגם כציפוי נגד חדירת לחות. אני מקווה. זהו, זה מה שנשאר לי משתי חבילות. לזה אני קורא פחת אדיר. חוצפה מעין כמותה, סליחה, על הכחכוך. חוצפה כאין כמותה, קוברים עלים רקובים מתחת לכל המסה, שמים כמה עלים יפים מלמעלה, ושלם ותאכל אותה. היות ואני מחליף את החמאה בשומן אבז בבצק הכרוך, כי אז צולחים את הבלוק של השומן אבז שירודד לתוך הבצק בקיפולים. אם לקחו את הנזות, אני אשקול שומן אבז לתוך הקופסה עם הניילון. הוא מאוד פריך כי הוא היה בקירור, לכש אסיים אני אשאיר אותו בחוץ שיתנזל, יתפשט על פני התחתית, ואז אני אקרר אותו. כך יהיה לי בלוק של שומן מוכן לעבודה. עוד משהו שרציתי פה להציג, זה שומן אבז עם מסבי טיבול. אתם רואים את ההבדל בצבע. גם בשומן אבז יש איכויות שונות של אותו יבואן. 300 גרם, עוד קצת. זה מה שאני רוצה להטמיע. זהו, נשאיר את זה בחוץ, ניתן לו להתנזל. נשתמש במייבש עלים על מנת להוציא את יתרת המים. בינתיים אני אמסס שומן אבז עם מסבי טיבול. אחרי שאני אעטוף את כל עלי טרד בשומן אבז, אני אניח על מסננת יש יתרת השומן ינגר, אם לא אצטרך את כולו, אני פשוט משתמש בהרבה כדי שאני לא אצטרך להרוס את כל העלים תוך כדי בחישה מתמדת. שאין שום קטנה לא תזיק. טוב של מלח.
החוש בהתנגדות של העלים. אחרי שזה מתחיל להיות מושי, נוציא. פשוט לא לתת את זה להמשיך. אני בשלב הזה אפילו יכול לקבות את האש. המחוות החמה, מה שנקרא חום שיעורי, נמשיך לחמם את השומן. נעביר את הלטרת למסננת. הקלחת עדיין חמה. מספיק שלא יהיה נוח להחזיק אותה ביד. זהו, ניתן לעמוד. מקווה שיוגר יוגר ונמשיך. אם כבר בטרד עסקינן, אז יש משהו שטרד מאוד אוהב. ברור, צנברים, לבנים של דלת, חמניות, תענו. זה גם לגרום לו להתפרד עלה מעלה. כאשר מכינים מטת חום או ציר חום, מקובל לקחת עצמות, לשרוף אותן בתנור, לקבל תשתית על התבנית ומשם להמשיך. כלומר, להתחיל לבשל את העצמות ביחד עם הבשר, ביחד עם מה שצריך, לקבל את העודף חום. במקרה שלי, היה לי 6 קילו בשר ו4 עצמות שלמעשה מחוסרו מהאוסובוקו. ולכן היה חבל לי להכניס אותה לתוך הבישול, כי זה היה פשוט נעלם. מה שאני אעשה עכשיו, אני אעשה את זה לחוד. קודם כל, כמובן, אני אשרוף את העצמות האלה סביב בשביל לחטא אותן, כי אי אפשר לצרוב אותן כמו שסטייק. נקרמל קצת בצלים לפני הצורות. כל זה נצבדים, נצבדים קצת אם אפשר ונוסיף ציר.
לפני הציר צריך. די. אופה. אני אגיד את האש. למסק, אני אגיד את זה ללעבה את הקטנה. זאת פטור בו. כמובן שאסנן אותו שנית אחרי הבישול. פשוט עכשיו הוא משתבח עם יין, וכמובן הטעם של מאה העצמות. צריך גם קצת ירק טעים, אז מה שאני מתאים זה קטשופ פלפלים. נכון, יש גם ארמניה, נקרא קטשופ פלפלים. שופים היטב, ממש מוחצים, ואחר כך שופנים ומסננים. כן, אני מוסיף גם קטשופ, עגבניות, נכון, קנוי. זהו, פלפלים צרובים, שרופים, בצל, עגבניות. מה שנשאר זה לתת לזה להתקרר, וכמובן לקלוף ולטחון. אלו עצמות שבשלו ברוטב, שמבחינתי היה מוכן, אבל היה זקוק לעוד טאץ'. בסופו של דבר, מכל השישה ליטר, מכל השישה קילו בשר, זה מה שנשאר. מה האיכות של זה? מדהימה. אני אסנן את זה סינון עם משפח וחרוט מרשת משי, אסמיך אותו ואצוק אותו בהגשה גם על העצמות שאני אחמם כמובן שוב, וכמובן גם על המאפה. למקרר או אפילו למקפיא, על מנת ששכבת השמן העליונה תצוף, תקפה, ואפשר יהיה להסיר אותה. זהו, עכשיו זה נכנס לקירור וניפגש עוד כמה שעות.